ואמא לא הכירה את יונתן שפירא. 5 דקות אחרי השעה 5. רגע קונקרטי, זה נכון לפני השעה 5. לא דיסקרטי, היא באופן אנחנו עם איה קורן ויונתן שפירא. ואפשר להיפגש ומיונתן שפירא אנחנו הולכים לפרסומות ולחדשות. עם ראש פתוח לקשר אמיתי. אנחנו נראה אתכם אחרי השעה 5. ביי, תהנו. ואמא היא תמיד אמרה לי כל הדברים אותו דבר, אם אחד ילך היום אחד אחר יבוא מחר, אבל אמא לא הכירה את יונתן שפירא. שלום. מעל 1,000 איש מנוצלים מדי שנה על ידי חברת MRD. חברת MRD שמבטיחה קוקפיטים לציבור הרחב משקרת. ארגון ARD בא למנוע את התופעה. אני זוכרת שהזמנתי MCP והם אמרו לי שזה יגיע תוך שבועיים. אז בעלי רוני, אתה זוכר שאני... זוכר. אז הם שלחו לי את MCP ואז זה הגיע בכלל בלי תצוגה. חשבתי שלא צריך, ואז הבנתי וראיתי תמונות בג'פסון שבאמת ל-FMC יש תצוגה. גם אני זוכר שהם הבטיחו לי MCP ובעצם לא, בכלל היה שם Altitude Select, אז כל פעם טסתי עם VS. שיקרו עליי. ARD, אתה מרגיש שעבדו עליך? תרים טלפון 1-800-61-81-90. די למכור חרטות. נשבר לך שהטרנספונדר מתקלקל? אתה רוצה לקבל אור כחול באוטר מרקר כמו שצריך? סמי אווירונים, תרים טלפון ונסדר לך הכל. למה שהמגנטו ייפול? למה שלא תצליח לבלום? קבל את המדפים ותרים לסמי טלפון. סמי אווירונים, עכשיו בסניף ראשון לציון ויבנה 03-651-6633. סמי אווירונים, הדרך הבטוחה שלך לבצרה. שלום, שמי ירון. צפצפת ההזדקות מוכרת לכם? מפחיד, אה? אצלי זה לא יקרה, כי אצלי לא נתרגל את זה. מאז שאני למדת אצל ירון, יש לי ביטחון טיסה. מה שלפני זה היה לי ניסיון טיסה, אבל נהיה לי ביטחון טיסה. ירון הוא מדריך מעולה ואני ממליצה לכולם לעבוד איתו. ובכלל, הוא מטיס את המטוס, אני לא עושה כלום. ירון ויינשטיין, מדריך הטיסה שלכם. הגעתי לירון לפני 4 חודשים, אחרי שחטפתי שלילה באוסטרליה. ירון חידש לי את הרישיון ממש מהר. הוא אמר לי שכל מה שצריך זה לעשות הקפה בהרצליה ולמחות. האמת היא שלא הצלחתי, אבל הוא חתם בכל זאת. ירון ויינשטיין, מדריך הטיסה האישי שלך. שלום, שמי אנבירן, אבא של יוד. כן, אותו יוד שאתם מכירים. אותו יוד הצבאי שצבע לכם את כל וטיל. מה נראה לכם, תגידו? שהוא עובד בחינם? יוד זה הבן שלי, תחזירו לי אותו. יוד, אם אתה שומע אותי זה אבא. מחכים לך בבית. יודי שלי, אני מתגעגע. מאז שעזבת ומאז שהתחלת לצבע מטוסים, כבר לא רואים אותך, יודי. יכולת לדבר איתנו, יוד. כל מי שיודע דבר על מקום הימצאך, בבקשה ליצור קשר עם משפחה. יודי, רק להזכיר לך, אתה צובע את כל העולם, אבל את החדר שלך, את החדר שהוא שלך לא סיימת לצבוע. יודי, אמא בית מתגעגעת, תחזור למשפחת ד', מתגעגעים אליך. חבר מביא חבר. בראשון לחודש כולנו נרתמים, כי בראשון לחודש חבר מביא חבר. עזרו לבתי להגדיל את מספר החברים. דוד, שכן, או סתם ילדה ברחוב. חבר מביא חבר. לא עוד מקם ריק, לא עוד טיסה ביוניקום. עזור לבתי להגדיל את מספר החברים. משרד התחבורה, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. כל ישראל מירושלים, השעה 3, סולו באולפן עדי רבן. פריצה למתקני אל על. כתבנו ינון מגל מוסר כי לפני כשעה קלה נתפס העבריין דודו פחימה בעודו חוצה את הגדר לעבר מעבדת אביוניקה באל על.
מתחקיר שאני עולה כי דודו ניסה לגנוב חלקים עבור בניית קוקפיטו הביתי. כשנשאל על ידי החוקרים מה יעשה עם החלקים, אמר, אשים אותם בחצר ביתי ואחבר קוקפיט. בתגובה אמר החוקר, אכן כן, אמא שלי גם אסטרונאוטית בדיוק כמו שאתה בונה קוקפיט. כנס לניידת. פחים המוכר למשטרה מאירועים קודמים בהם ניסה לגנוב חלקים מארקיע, ישראל, שרגל, FNA, מונר, שדה תעופה חיפה, ראש פינה, פרנקפורט, הרצליה, שדה דוב, צרפת, אורלי, בעצם בעוד הרבה מקומות. פחים ככל הנראה יובא להארכת מעצר ביום שני. תקרית אימונים בצה"ל. בשעות הבוקר המוקדמות נפצע חייל ברגלו במהלך תקרית אימונים. כתבנו דני ויינשטיין מוסר כי החייל היה מעורב בתרגיל פלוגתי כאשר במהלכו חטף כדור ונפצע ברגלו. מפקד חיל האוויר הווירטואלי מסר כי החייל הוטס לבית החולים אך לא הגיע, וזאת בגלל בעיית מולטיפלר. שביתה בנתב"ג. בשעות האחרונות מתקיימת שביתת פקחי הטיסה בנתב"ג. כתבנו דני הלל מוסר כי פקחי הטיסה אינם מוכנים לשכלל לו המראות ולא לקבל נחיתות. עושה רושם כי בשעות הקרובות האירוע לא ישתחרר. כתבנו דני הלל מביא דיווחים מהשטח. כן, שלום עדי, אנחנו כאן בנמל התעופה בן גוריון בשעות האחרונות. למעשה הפקחים הכריזו על שביתה כוללת, לא המראות, לא נחיתות. אנחנו מנסים להבין מה קורה, ויש ברשותנו סקנר שהשגנו מטייס פרטי שנמצא איתנו כאן. חשוב לדעת וחשוב להבין מה שומעים אותם טייסים שלמעשה לא מקבלים את השירות המתאים ממגדל הפיקוח, וככה זה נשמע. בן גוריון שלום, אלא על 337 with you air. מגדל בן גוריון שלום. מגדלנו סגורים כעת. לדינה הקש 1, לרימון הקש 2. ובכן עדי, אז את יכולה להבין שלמעשה המענה הוא אוטומטי. אני סליחה שאני מפסיק, פשוט הסקנר ממש באוזן שלי. אז למעשה המענה הוא אוטומטי, ואותם טייסים על ידי לחיצת כפתור ממשיכים ליעד המבוקש. לא עושה רושם שהדבר הזה הולך להשתחרר בשעות הקרובות. אני ממליץ לאנשים שטסים בקרוב להתעדכן בלוח הטיסות. עד כאן דני הלל מנמל התעופה בן גוריון. תודה דני. שאר החדשות. מחדל בבת הלל. כתבנו דני ויינשטיין מוסר כי אמש הובא איציק בקשי, פקח בחטיבה לאשפוז בבית החולים איכילוב. איציק, שפיקח 286 שעות באירוע הרירו פיאס, חש ברע והובא בדחיפות לבית החולים. כששאלנו את איציק לשלמו אמר, אני שמיש, תנו לי לפקח. דוקטור הרוביץ מוסר כי איציק יוכל להשתחרר בימים הקרובים ולהמשיך לפקח כהרגלו. התחזית. מחר תחול התחממות ניכרת בטמפרטורות, והדבר יורגש בעיקר בדרום הארץ. ביום שני תהיה ירידה בטמפרטורות. להלן התחזית לשאר אזורי הארץ. אילת 10-12, בן גוריון לחץ סטנדרטי, חיפה 10-16, ראש פינה קו אוקיי, תל נוף 10-16, רמת דוד 10-12. ועובדה יהיו ב-1200. וסוף החדשות מכל ישראל. חג שמח מגלגלצ. שנה טובה מגלגלצ.